חבר'ה, אני כאן בקומפניון של EA ספורט, אני הולך לפתוח 5 חבילות של הרר גולד פלייר ספק. בואו נקווה לפגוע, קרוסו זה בסדר. יש לנו עוד אחד כזה, בבקשה ווקאוט. וואי, מה זה החבילות הזבל האלה? בבקשה משהו טוב. קונסוסוסוסוסיני. נו הנה על הבוק, תנו לי משהו טוב. זה לא משהו טוב. נפל הטלפון, יאללה. חבילה אחרונה. שבליה.